הצורה מרחוק רואים כאילו קוצים, אבל זה לא קוצים. קר לך? זה גם סוג של סיכוי. אבל זה סוג של סיכוי אחר. יש הרבה מאוד סוגים של סיכוי. אז הסיכוי הזאת מקורה בסין. לא, אחרת, אחרת, שם למטה, למטה יותר. הסיכויה הזו, בכלל לא מה הסיכויה שאנחנו מכירים? זה הסיכויה הסינית של הימלאיה. הסיכויה שאנחנו מכירים, כמו שראינו קודם, משהו שהוא ראי גדל לגובה ענק, אין בכלל צמרת, רק בסוף.